יאללה. טוב, קודם כל ברוכים הבאים כולם, מה שלומכם, איך אתם? טוב לראות אתכם. טוב, יאללה, בואו נתחיל. אז קודם כל נעים מאוד, אני גלעד, אני הבעלים של חברת אדוונס, אנחנו חברה בעצם לשיווק דיגיטלי, קיימים כבר מעל בעצם 5-6 שנים בתחום הדיגיטל ושיווק דיגיטלי, סרטוני תוכן לעסקים, מיקור חוץ לעסקים, מחירות, יש לנו היום גם מוקד פרונטלי וגם יש לנו מוקדים דיגיטליים. בגדול עלינו ככה קצת על חברת אדוונס, אני גלעד בן 21, צעיר, מעולם העסקים כבר מגיל 15, זהו, יש לנו היום ככה חברה גדולה כבר עם 2 מחלקות, אנחנו מתעסקים בהמון תחומים, זהו, מה אנחנו בעצם עושים ככה בגדול, מה אנחנו מוכרים, מי אנחנו, מה אנחנו, למה לעבוד איתנו, מה הצורות העבודה שלנו, אז בעצם מה שאנחנו עושים, אנחנו בעצם, רואים אותי חבר'ה? רואים. כן, רואים אותך. מעולה? פגז. עכשיו ישמעו טוב, נכון? מעולה. אז אנחנו בגדול, מה שאנחנו עושים, אנחנו מפיקים סרטונים שיווקיים לעסקים, מייצרים ככה ללקוחות שלנו גם המון כסף, ובעצם צומחים ככה במהירות, גם מבחינת הלקוחות, גם מבחינת החברה, ואנחנו בעצם מחפשים באמת אנשי מחירות שהם רעבים, שהם רוצים לעשות אחלה של כסף, בנוחות, זה בעצם מכל מקום בעולם, וזה אני דוגל, אוקיי? היום יש לכם המון חברות, אני ככה אתחיל מהבסיס, שהן מבטיחות לכם דברים, אומרות לכם, טוב, בואו תלמדו איזה קורס, בואו תשלמו כסף, ובעצם תתחילו לעבוד איתנו, כגון ביפ ועוד המון חברות פירמידה, ואנחנו פחות תומכים בזה, אני יותר דוגל באמת בהרבה עבודה, שבעצם אתם גם תלמדו וגם תשכילו פה, וגם תפתחו את הסקיל הזה שהוא נקרא מחירות בעצם, שזה בכלל תורה בפני עצמה, וזה עבודה בפני עצמה, ואתם יכולים לעשות עם זה אחלה כסף, מי שהיה איש מחירות בעבר ומכיר את התחום, יכול לעשות המון כסף, ואנחנו נדבר על זה בהמשך. בנצי, תמשיך הלאה. האם צריך ניסיון? שאלות אנחנו ככה נענה עליהן בסוף הוובינר, אבל בגדול מה אנחנו מוכרים? מי אנחנו? למה דווקא לבוא ולקנות את המוצרים שלנו? היום יש המון חברות, סבבה, חברות שיווק, חברות יצירת תוכן, חברות צילומים, וזה מוצר שיחסית מכירים אותו ויש המון גם זבל בחוץ. אז בגדול מה שאנחנו עושים, אנחנו בעצם מוכרים גם ימי צילום, גם נותנים עריכה ותסריטים, קמפיינים וכו', וסרטונים שבאמת מביאים תכלס תוצאה ללקוח שלי. עכשיו, בגדול, בגלל שאנחנו בעצם, אתם יודעים, בסופו של דבר יש המון חברות כמו שאמרתי, ולמה דווקא לבחור בנו? אנחנו בעצם נותנים ללקוחות שלנו בהתחלה מחירים מאוד אטרקטיביים. מה זה אומר מחירים אטרקטיביים? זאת אומרת שהיום בחוץ, אם ייקחו לכם על יום צילום, נניח סתם לצורך הדוגמה, מישהו פה מכיר מחירים של ימי צילום של עסקים, יצירת תוכן לעסקים, מישהו פה שמע על מחירים, יודע מה זה חברת שיווק, יודע מה זה אומר בכלל צילומי תוכן לעסקים, או שאף אחד פה לא מכיר? חבר'ה, תרגישו חופשי להוריד ממיוט, לדבר. תרגישו חופשי חברים, אנחנו לא נושכים, הכל טוב. עוזר להכיר אתכם, לדעת מי אתם. שומעים אותי? גלעד, אתה שומע אותי? כן, דניאל. אני לא מכיר ימי צילום, אבל אני מניח שזה עולה כמה מאות שקלים, עם כולל עריכה וכולל להגיע פיזית למקום, להביא עוד עוזר צלם, אז זה יכול להגיע לסכומים מאוד גבוהים ליום אחד, מה שכן, אני מכיר את מה שאתם מציעים, ל10 ימי צילום. 10 סרטונים. 10 סרטונים, כן. זה החבילה שלנו. היום בוא נגיד ליום צילום עם 10 סרטונים, ויצירת תוכן וניהול קמפיין לחודש, כנראה ייקחו לכם בבסיס סביב 5,000-6,000 שקלים. אם אנחנו מדברים על ריטיינרים, אצלנו מדובר בפחות מחצי מהסכום, בשביל בעצם לתת ללקוח גם תחושה שהיא יותר נוחה, שהוא נכנס פה למשהו שהוא בטוח, וגם בעצם לשמר אותו לטווח הארוך, זו המטרה שלנו בסוף בתור חברת שיווק. אוקיי, בעצם לייצר ריטיינר. אתה רוצה שאלה תוך כדי או שאתה רוצה לרוץ? אני ארוץ שאלות בסוף, סבבה? אין בעיה. השאלה הזאת קשורה לדבר הזה ספציפית, ליום צילום? לא, תוך כדי תנועה, אתה יודע. יאללה, אין בעיה. אז בגדול, באמת היום בכללי, בוא נגיד רק על ניהול קמפיין, כנראה ייקחו לכם, בוא נגיד סביב 2,000-3,000 שקלים בחודש,
בין אם זה חברות גדולות כמו דוד ותין, אם אתם מכירים, דרך המדיה, שגם רע ליום צילום לוקחים לכם סביב 5,000-6,000 שקלים, אנחנו בעצם באים אומרים ללקוח שהוא ישמע, אל תקנה משהו שהוא גדול. אני אתן לכם אנלוגיה יפה, לצורך הדוגמה, נניח חברה שמתעסקת, נניח סתם חנות, היום בחנות כמה עולה לנו חלב? אזור ה7.5 שקל, משהו כזה, נכון? אני באופן אישי נניח קונה באזור ה7.5 שקל פה ליד הבית, יורד לסופר, קונה חלב. אוקיי, אם הייתי אומר לכם, תשמעו חבר'ה, וואלה יש לי חנות ליד, עכשיו פתחתי סופר, אני רוצה להכניס המון לקוחות לסופר, וואלה אני נותן לכם אותו קרטון, אותו ליטר, הכל, 3.5 שקל. איפה הייתם באים לקנות? אוטומטית, ראש ישראלי, איפה הוא היה בא לקנות? 3.5, 3.5 רץ, בלי לחשוב. קונה נכון? 2. קונה 2 ובודק אפילו 3. מה זה? אז בגדול באמת בוא נגיד, הייתם כנראה הולכים לשם, ישר ראש ישראלי, ישר הולכים לזול. סבבה, עכשיו בינינו מהמכולת אני באופן אישי לא יצאתי רק עם חלב. סבבה, אז בגדול גם בדרך כלל, גם הלקוחות שלנו לוקחים עוד מוצרים, עוד שירותים, כגון דפי נחיתה, עוד ימי צילום, עוד סרטונים, אנחנו גם מגיעים לעגלות מאוד גבוהות עם הלקוחות, אבל בגדול זה מה שנקרא המשיכה הראשונית של הלקוח אלינו בתור חברה. ועד משם כמובן אנחנו מייצרים שימור וכו'. אז בואו נמשיך הלאה, בנצי. אז מה תעשו בפועל? מה אתם אנשי מחירות? מה התפקיד שלכם בעצם לעשות פה בחברה? אתם בעצם תקבלו בעיקר לידים חמים, ובעצם תעבדו עם מערכת, יש לנו מערכת שאנחנו עובדים איתה, שזה בעצם חייגן, שהוא תותח שיחות, שהוא מערכת מאוד מסודרת, אתם נכנסים לחברה מסודרת, אתם עוברים פה תהליך הכשרה שהוא מקצועי, ובעצם המטרה שלכם זה לייצר עסקאות, זאת אומרת לקבל ליד, שהוא ישאיר לנו פנייה, ליד שמכיר אותנו, יודע על מה מדובר, ובעצם לסגור אותו. אוקיי? בנצי, תמשיך הלאה. אז כמה מרוויחים? בואו נדבר קצת כסף. אז בגדול, מה שאנחנו, בואו נגיד ממוצע הגלה אצלנו, זה באזור ה-3,000 שקלים, כמה עמלה אליכם בתור נציגים, אתם בעצם מקבלים עמלה בתור סוכנים שבאים לעבוד אצלנו, עמלה על כל עסקה שאתם מצליחים לגייס, באזור 450 שקלים לעסקה. יש לי נציגים שבוא נגיד, הכוכבים שלי, שגם מגיעים לעסקה של 8,000-10,000 שקלים, כי זה אפשרי, כי בסוף, כמו שאמרתי לכם, אתם נכנסים לחנות, בחנות יש המון דברים, אנחנו בתור סוכנות, בן אדם נכנס אלינו, בעל עסק, יכול להיות הוא צריך מיתוג, יכול להיות הוא צריך דף נחיתה, יכול להיות הוא צריך אתר, יכול להיות הוא צריך שיווק, יכול להיות הוא צריך הרבה דברים. אז בסופו של דבר, אנחנו מה שנקרא, עוזרים, אנחנו בסוף בתור יועצי שיווק, באים ועוזרים באמת לבעל עסק להבין מה הוא צריך, ומשם אנחנו מתאימים לו את החבילה. אבל בגדול, מינימום עסקה אצלנו באזור ה-3,000 שקלים, אתם מקבלים עמלה של 450 שקלים, נציג טוב אצלי יודע לעשות 2 עסקאות ביום, משמע 900 שקלים ביום, 900 כפול 20 ימי עבודה, אנחנו מגיעים כבר למשכורת של בין 15 ל-20 אלף שקלים בחודש, בכיף, אוקיי? אתם יכולים לעשות את הכסף הזה, זה לא רחוק מהמציאות, אם אתם תהיו טובים, תבואו חדורי מטרה, ותבואו להצליח, תעשו פה אחלה של כסף. על הכשרה אנחנו כמובן גם לא לוקחים כסף, מה שנקרא הכל פה, באמת כל הכלים פה בחינם, והכל בידיים שלכם. אז מבחינת רווחים, דברים כאלה, אתם מקבלים 15%. בואו נמשיך הלאה, בנצי. זמן וגמישות. באמת מבחינת זמן וגמישות, המצגת הזאת לא מעודכנת, אבל אני בגדול היום, מנציג שלי שנכנס לעבוד אצלנו בחברה, ומתחיל איתנו איזשהו תהליך, שהוא תהליך של למידה, תהליך של פיתוח פה, גם בחברה. בסופו של דבר אני מחפש אנשים שהם רציניים, אנשים שהם מה שנקרא שחקני נשמה. אנשים שבאים, טוב, בסדר, אני אנסה, אם יהיה לי טוב, אז אולי אני אצליח. אנשים שלא רואים בעיניים, אנשים שבאמת רוצים להצליח. וגם לעבוד בנוחות שלהם, בזמן שלהם, מהבית, בכיף, באמת באווירה טובה, גם מכל מקום בעולם. יש לי גם עובדת מספרד, יש לי גם עובדים מתאילנד, יש לי אנשים שהם גם עובדים מרחוק, ואין עם זה שום בעיה. הצורת העבודה היא סבבה לגמרי, אין לי עם זה שום בעיה. בסופו של דבר אני מחפש אנשים שהם באים מה שנקרא להצליח. היופי פה, היתרון פה שאין פה בוס על הראש, אני לא עכשיו יבוא ויגיד לכם, ומה שנקרא יישב עליכם ויכריח אתכם ויצמיד לכם אקדח לראש, אנחנו לא במקום הזה, לא מחפש חנך פה אף אחד, אתם בסוף אנשים מה שנקרא בוגרים, ואתם בסופו של דבר באים לעשות גם כסף, יש לנו תיאום ציפיות שאנחנו עושים מראש, ובאמת מה שנקרא מתחילים לעבוד. אז באמת היתרונות שאין לכם פה בוס, העבודה היא מכל מקום בעולם, גמישות מלאה, אתם קובעים פחות או יותר את השעות עבודה, עכשיו קצת שינינו את המתכונת, אנחנו עובדים יותר ברזולוציה של משמרות, המינימום עבודה ביום זה 4 שעות ביום, וזהו, ואתם משוחררים.
אוקיי? זה מהבחינה הזאת, ב4 שעות האלה אני מצפה מנציג להביא לפחות בין עסקה לשתי עסקאות, זה הסטנדרט שלנו המינימלי. בנצי, תמשיך הלאה. למי זה מתאים? כמו שאמרתי, אנשי מחירות מנוסים, אנשים שבאמת יודעים לסגור עסקאות, אנשי מחירות גם בלי ניסיון, אין לי בעיה עם זה. כאילו, בוא נגיד, בן אדם שהוא עם רעב, עם אש בעיניים, שאני אומר לעצמי, וואלה, זה בן אדם שיכול להצליח, אין לי בעיה עם זה. אני מקבל באמת אנשים שהם באים בסוף לטרוף, מה שנקרא לבוא, לשבור קירות. ובאמת אנשים שהם אוהבי עבודה מרחוק. זאת אומרת, אנשים שוואלה רוצים לעבוד מרחוק, לא להגיע כל יום למשרד, מה שנקרא לחמם כיסאות, להיות עם איזה למפה מעל הראש, רוצים לעבוד, לא יודע מה, מהמיטה, מהסלון, ממקום באמת נוח, אוקיי? באזור הנוחות שלכם, מה שנקרא. זה בגדול. המשיך הלאה, בנצי. אז מה אנחנו מציעים? כמו שאמרתי, אנחנו מציעים באמת לידים שהם בעיקר חמים. בהתחלה חשוב לי להגיד שאתם כן תעבדו על לידים שהם יותר קרים, כדי לנסות אתכם, כדי ללמוד אתכם, לראות שאתם באמת ברמה ובסטנדרטים שאנחנו באמת דורשים, כי בסופו של דבר אני לא מכיר אתכם, אתם לא מכירים אותי, אנחנו צריכים להכיר, אנחנו צריכים להיכנס פה לעבודה שוטפת, ובסופו של דבר אני גם לא רוצה שתשרפו לי כסף, כי אני גם משקיע אזור ה-30-40 אלף שקל על פרסום בחודש בלבד. אז בסופו של דבר זה גם עבודה. מבחינת הכשרות וסקריפטים, כמו שאמרתי, יש פה הכשרה מקצועית, אתם תיכנסו אחרי זה לרעיונות אישיים איתי, ואז משם נתחיל תהליך של בעצם הכשרה בזום. זה בגדול, אתם בעצם תלמדו פה הכל, בין אם זה סימולציות, בין אם זה הדרכה מסודרת, בין אם זה הקלטות, שאתם תשמעו מנציגים שמכרו בעבר, אתם תלמדו פה באמת את כל הכלים על מנת להצליח במחירות, מחירות טלפוניות. תמיכה כמובן לאורך הדרך, אתם כמובן תלמדו ממני איך מוכרים, איך מגיעים למצב של אחוזי המרה מאוד גבוהים, גם יש לי נציגים שבוא נגיד שמים את 3 שעות ביום, ומצליחים לייצר 3-4 מחירות ביום, זה אפשרי, זה הכל עניין של איך אתם מדברים, איך אתם לומדים את המחירה, במחירה יש המון אלמנטים, יש טונציה, איך אני ניגש לבן אדם, איך אני לומד בן אדם, לצורך הדוגמה נניח, מה המצב הרגשי שלו, כאב, רגש, המון דברים, בסוף מחירה זה תהליך, יש לו 4 אלמנטים, יש לו תהליך של חיבור, של כימיה, רפור בשפה המקצועית, יש פה תהליך של דמיון מודרך של לקוח ב-NLP, יש פה המון דברים. עכשיו, יש עלינו גם סטיגמה בתור אנשי מחירות, אומרים אנחנו פושרים, אנחנו באים לדחוף, אנחנו באים מה שנקרא להציק ללקוחות. אז אצלי השיטה היא מאוד הפוכה, אנחנו יותר דוגלים דווקא במחירה שהיא נעימה, שהיא משפיעה, שהיא יותר כיפית, שהיא יותר סבבה, של הבנת הלקוח ולא לדחוף לו מוצרים, אנחנו יותר משפיעים פה על אנשים מאשר דוחפים להם, שזה משהו שהוא סופר חשוב. אם מישהו פה עבד אי פעם במחירות, יודע שיש את השתי סגמנטים האלה של או שאני דוחף ללקוח או שאני משפיע על הלקוח. ולרוב, גם במחירה, כשאנחנו דוחפים ללקוח ואנחנו משכנעים אותו, אז מה שקורה זה בדרך כלל יום למחרת מתקשרים אליו, אומרים לי, תשמע גלעד, אני רוצה לבטל את העסקה. למה? כי הלקוח לחצו אותו, לא מכרו לו, לא השפיעו עליו, לא העבירו אותו איזשהו תהליך מחירה מקצועי, ובאמת התאימו לו את מה שהוא היה צריך. אז זה בעצם תהליך בפני עצמו, וזה משהו שלומדים אותו. זה מהבחינה הזאת. בנצי, אתה יכול להמשיך הלאה. או ששלחת לי חלק מהמצגת או שהיא נגמרה פה. זהו, נגמרה אתה אומר? אוקיי, אז זהו, זה בגדול באמת עלינו, אני ככה באמת אסכם את הזום. בגדול אנחנו חברה שמחפשים באמת אנשים שבאים לתת בראש, לעשות כסף, יש לי גם נציגים שהגיעו למשכורות של 20,000 פלוס, זה הכל תלוי בכם, מי שבאמת, איך אני אומר, מי שיש לו את הכלים, אחד, בוא נגיד את האופי אפילו, הייתי אומר לזה ככה, אופי של בן אדם שהוא רוצה לטרוף, בן אדם שלא מפחד מעבודה קשה, בן אדם שהוא עם רעב באמת אמיתי, לבוא ולהצליח כאן, ובן אדם שהוא באמת רוצה להתפתח. ומשם השמיים הם הגבול, יש לי המון פרויקטים מעניינים, אנחנו מוכרים המון שירותים מלבד שיווק דיגיטלי, יש לנו גם מיקור חוץ לעסקים, אנחנו עושים עוד המון דברים מאוד יפים, וגם השירותים בסוף שאנחנו מציעים, מחיר מוצר אנחנו מנצחים פה, אז תכלס המחירה פה היא לא, באמת לא צריך להשקיע יותר מדי, מחירה פה סך הכל היא נעה בין אזור ה-15 ל-20 דקות,
ואנחנו מייצרים עסקה. אז זה ככה בגדול עלינו. זהו, בנצי, פספסתי משהו? זהו, חשוב לי רגע לחדד כמה דברים. למי שלא הבין, אני שנייה מחדד את זה. העבודה היא על בסיס עמלות בלבד. זה אומר שאתם מקבלים עמלה מאוד מאוד גבוהה על כל עסקה שאתם מייצרים. אנחנו כמובן נעזור לכם, המטרה שלנו שתגיעו לכמה שיותר עסקאות בחודש, נייצר תוכנית שהיא תהיה יציבה עבורכם, בסוף שזה יהיה כמו משכורת מסודרת. מי שהיה במחירות יודע שמשכורת בסיס זה חרטה, בסוף גם בשביל בעל העסק זה תמיד תלוי בכמה עסקאות אתם מביאים, וזה המודל שמאפשר לנו לתת לאנשים את החופש, לעבוד מאיפה שהם רוצים, מתי שהם רוצים, אז על בסיס עמלות בצורת פרילנס. בסופו של דבר, חבר'ה, היופי פה, בנישה הזאת, שבסוף אתם לא צריכים לתת דין בחשבון אף אחד, שזה משהו שהוא, יכול להגיד לכם שאני מכיר המון אנשים שזה מפריע להם, לא אוהבים את העבודה שלהם, לא כיף להם ללכת כל בוקר למשרד, וזה בסדר, אני מבין אתכם, סבבה לגמרי, לכן אנחנו באמת נתנו פה מודל, שהוא בסוף בא לטובתכם, לעזור לכם, מה שנקרא באמת לעבוד בכיף שלכם, מאיזה מקום שאתם רוצים, בנוחות שלכם, אתם יכולים לגרוף פה אחלה של עמלות, יש לי נציגים שהגיעו גם לעסקאות מאוד גבוהות, אתם יכולים להתייעץ איתם גם, לדבר איתם, לשמוע מה הם אומרים, ובאמת, מה שנקרא, להתחיל פה תהליך חדש, וגם תהליך של אורח חיים יותר נוח. אוקיי, הרבה אנשים אוהבים לעבוד מהבית, וסבבה לגמרי, כן, יש לנו כמובן גם כתובת ומשרד, אנחנו מנתניה, שרוצה כמובן גם להגיע אלינו, זה בלי קשר, ללא ספק, כן, אם זה בעיה. זהו, יש עוד משהו שפספסתי, בנצי? כן, אז בעניין באמת העבודה, גם בצורת פרילנס, למי שלא יודע, זה אומר שאתם תצטרכו להדפיס קבלה בעצם בתחילת חודש, על המשכורת שאתם מקבלים. מבחינת הדבר הזה, באמת, כן, אתם צריכים להוציא לנו קבלה. בגדול, יש לי גם עוד אופציה, שאני יכול להוציא לכם תלוש משכורת, שזה בעצם מול חברה בשם עצמאי שכיר, למי שלא מכיר. עצמאי שכיר בעצם הם עושים לכם הסבה לתלוש, הם עושים לכם את כל מה שנקרא, מה שנקרא, רגע שנייה, נכנסה לי פה שיחה, מה זה מפריעים לי בוובינר. אז באמת מה שנקרא, אתם יכולים להוציא לכם תלוש משם, דרך החברה החיצונית, הם בעצם, אתם מזמינים הם חשבונית, והם עושים לכם הפרשות, פנסיה, ביטוח לאומי, פנסיה לא, ביטוח לאומי, מס הכנסה וכולי, פנסיה אין לכם, אבל בגדול השירות הזה מאוד יעיל, למי שעכשיו מסתבך עם העניין של לפתוח עוסק ודברים כאלה, והוא בלחץ מזה או מפחד מזה, למרות שזה משהו שהוא לא מלחיץ בכלל, ויש על זה באמת גם הרבה סטיגמות. היום כל מי שעובד מרחוק בדרך כלל עושה את זה בצורת פרילנס, רק שתדעו, כי זה פשוט הדרך לייצר את חופש, זה הדרך הכי נוחה. מי שנוח לו. עכשיו מבחינת העבודה, זה באמת בגדול מה שאנחנו עושים. זהו, יש עוד משהו שפספסתי בנצי? נראה לי שדי נגענו בהכל. דרך אגב, רצינו להביא לפה נציגת תותחית אצלנו שהתחילה גם לא מזמן, שתבוא לספר איך הולך לה והכל, אבל התפספס בסוף. כן, בסוף לא הייתה זמינה. חשוב לי שתבינו שאנחנו לא בהכרח מחפשים ניסיון. חבר'ה, כל בן אדם שמתחיל בכל עבודה, מתחיל בלי ניסיון, ובן אדם שמאוד מאוד רוצה ויש לו דרייב והוא בא לטרוף, זה לא מעניין, בסוף הוא יצליח. גם למשל אפרת שלנו, אני חושב שהיא הגיעה בלי ניסיון, נכון? זיו הגיע בלי ניסיון, סגר עסקה כל יום בשבוע הראשון שלו, אל תפחדו מהעניין של הניסיון, העיקר שתרצו את זה מאוד. אנחנו פה עם הכשרה איכותית שתסגור לכם את הפינה הזאת באמת, וזהו, יש לכם, בואו נראה לי ניכנס כבר יש לכם פה אמא ואבא, יש פה באמת אמא ואבא, אנשים פה באמת, כל ההנהלה וגם אני בסוף בתור המנכ"ל והמנהל מחירות של החברה, בסופו של דבר חשוב לי באמת לתת לכם יד, שתצליחו, שתתפתחו איתנו, ויותר מזה אני גם מספק, כמו שאמרתי בהתחלה, מערכת, יש לנו מערכות, חייגנים, שהם בעצם יורים שיחות בצורה אוטומטית, מייעלים לכם משמעותית. אם היום נציג יודע להוציא ב8 שעות עם שיחות, נניח אם אתם מקלידים מספרים, להוציא אזור ה-150-200 שיחות, אז ב4 שעות המערכת שלי יודעת להוציא 200 שיחות. בואו נראה להם גם דוגמה ככה קצת למערכת, שיראו איך זה עובד.
דרך אגב, אומר חבר'ה, לכם, תרגישו מה? חופשי כבר מעכשיו ולהתחיל לשאול שאלות, לפתוח מיקרופונים כן, בצ'אט, יכולים מה קצת שנוח לכם, לשאול שאלות גם כבר, אנחנו נענה תוך כדי. לדבר, דברו אלינו באהבה. יש שאלות, דניאל? כן, כן, הייתי על השטק, סליחה. קודם כל, גלעד, אמרת שאתה בן 21? כן. וואי, סחטן, אחי, יש לך נוכחות של בן אדם קצת יותר בוגר. אולי זה הקול הרדיופוני. זאת אומרת, הקול הרדיופוני. כן. זה המיקרופון, הוא משתמש בשינוי קול. הקול הזה. כן. עכשיו, שאלה לגבי זה, כמה זמן ההכשרה בעצם? ההכשרה, סך הכל, אנחנו עושים את זה ביום מרוכז, סך הכל באזור היומיים, 4 שעות כל יום. מעולה, ומתי זה נפתח? איך זה מגיע? זה בזום? אנחנו מתחילים הכשרה קרובה ביום חמישי הקרוב, בשעה 12. אחלה, מעולה. טוב לדעת. בכל מקרה, שתדעו, בכללי לתהליך שנייה, אחרי הוובינר הזה, אני אשלח לכם שאלון, בעצם כל מי שרוצה להתקדם איתנו, מוזמן למלא את השאלון, במידה ורלוונטי אנחנו נחזור אליו, נקבע איתכם ראיון. לאחר הראיון אתם נכנסים למחזור הכשרות, שיתקיים כנראה ביום חמישי, ומשם נתקדם. יומיים הכשרה, מבחינתנו אתם ישר יכולים לעלות לקו, תהליך מאוד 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 מהיר, יש לכם הזדמנות להתחיל גם כמעט מהרגע להרגע, במידה וזה מה שאתם מאוד רוצים ומתאימים. התשלום זה כל 10 לחודש, להוציא קבלה, או איך אתם עושים את זה? אנחנו כל 10 מוציאים משכורת, כן. כל 10 לחודש העוקב. כאילו, זאת אומרת, אני צריך להוציא לך קבלה בסוף החודש, ועד ה10 זה... נניח לצורך הדוגמה, דניאל, אתה נניח סתם עשית אצלי, לצורך הדוגמה, בחודש יוני, אנחנו עכשיו נכנסים ליוני, עשית 15 עסקאות. 15 עסקאות, נניח בשווי 3,000 כל עסקה, 450 שקלים עמלה, הצלחת להגיע לגובה עמלות של 7,000 שקל בחודש יוני. ב10 ליולי אני מוציא לך משכורת. אוקיי. מעולה. אם עשיתם נניח החל מה-29 במאי, ב10 ליוני אני מוציא לכם משכורת. זה בגדול מבחינת המשכורות פה. יאללה חבר'ה, שאלות? איך נשמע לכם? מתאים, לא מתאים? נראה שהכל ברור. אין שאלות. כן? היינו די ברורים. הייתם ברורים לחלוטין. מה שרון, מה את אומרת על העבודה? נשמע בסדר, נשמע מעולה. ספיר, למה את לא מדברת? את רק בצ'אטים. כאלה אוהבים רק את הוואטסאפ. מה מעולה? נענה לרגע לשאלה, גלעד. כן, מה? זה אפשרי להתחיל לעבוד רק בימי ראשון, או אם יש הכשרה עוד חודש ביולי, אז להצטרף לעבוד כל שבוע. לא כל כך הבנתי את השאלה, תראי בגדול, יש התחייבות על החודש הראשון של 4 שעות ביום, בעצם חצי משרה. זה אפשר להגיד חלק מההתלמדות, מההכשרה, איך שתתקעי לזה, בסוף זו תקופה ראשונית, כמו בכל מקום, אבל זה עדיין תקופה שאת מרוויחה בכסף. זה המינימום שאנחנו מחפשים, אני לא חושב שזה גם הרבה לבקש, 4 שעות ביום, מי שמחפש פה בסוף עבודה, שתהיה קבועה, שלא צריך לחפש עוד דברים, מלאה מ5 עד 8, אפשרי לעבוד בערב, כן, אפשרי לעבוד בערב, עובדים, כמו שאמרנו, לפי משמרות, אפשרי לעבוד בערב, אין בעיה, בעיקר שזה 4 שעות ביום. אני כרגע בארצות הברית נגיד, אז השעות קצת די בעייתיות. היה מישהי שעבדה מארצות הברית, לא גלעד? כן, היה לנו מישהי ש... התחייבויות עד 5 בערב פה, זה כאילו... וואלה. 5 בערב פה זה קצת אחרת בפני. וואלה, אוקיי. אז תראי, ספיר, מאיפה את בארץ אגב? מאיפה את? מארצות הברית? אני כרגע בארצות הברית, כן. וואלה, איפה? בדרום קרוליינה. וואלה, ומה את עושה שם בעצם, אם את מתפרנסת? אני תינוק קטנצ'יק. אוקיי. אז מה בעצם, כאילו, מבחינת שעות, כמה חשבת לתת פה בעבודה נניח ביום?
כרגע אני לא יודעת איך לעשות את זה, כי זה שעות קצת בעייתיות. אמרתי רק וואלה. אם אני... ולקום מוקדם. לקום מוקדם. אין משהו אחר. 5 בבוקר, הולכת לים קצת, תחילת היום עם קפה, פותחת הלפטופ, מתחילה למכור. מה רע? אולי? היה לי נציג, היה עובד רק מהים. אמר לי, גלעד, אני חולה על הים. זה, פותח את הלפטופ, מתחיל לעבוד. איזה ציוד אנחנו צריכים? כאילו טלפון ולפטופ? צריך מחשב? בגדול אני ממליץ על מחשב, כי אנחנו עובדים מחייגן, ובחייגן צריך לפתוח אותו ממחשב, זה יותר נוח. אבל בגדול אפשר גם מהטלפון, אבל עדיף מהחייגן. עדיף עם מחשב, כאילו אתה אומר. כן, עדיף מחשב וחייגן, מסודר, פותח את הלפטופ, מתחיל את היום מסודר, יש לך את המשימות, יש לך את העבודה, אתה יכול להתחיל את היום שלך כמו שצריך, מה שנקרא להיכנס לעמוד עבודה. הלאה, מה השלב הבא? איך מתקדמים? זהו, בגדול צריך להירשם. בנצי, שלחת להם את הלינק? אני אשלח את זה בקבוצת וואטסאפ שאתם נמצאים בה, בסדר? אני אשלח את הלינק לשאלון, תמלאו אותו, ואנחנו... אם מילאתי את השאלון הזה כבר? אז תמלא שוב. תמלא שוב, אוקיי. כן, תמלא שוב, יכול להיות שזה היה מסבב גיוס אחר. כנראה איבדנו. זהו, כל פעם קצת משדרגים. תמלאו את השאלון, ואנחנו נחזור אליכם עם רעיון, במידה ויתאים, אתם תיכנסו להכשרה הבאה ותרוצו איתנו. יאללה, מגניב. בהצלחה. בהצלחה לכולם. מרוץ. חבר'ה, יש לא מעט... פתח את המצלמה, זה עם פוני אחורה, חולצה חומה. לא שומעים אותך, אתה שקט. כן, מה אני אומר, אתם קולים בול לכל מה שצריך לדעת, ואני כבר יודע שאני הולך למלא את השאלון עוד מעט, וכנראה נעשה שיחה, אז... יאללה, מעולה. מה לידור, אתה מחול? כן, אני כרגע באמריקה הלטינית. וואלה. איפה? גם אני. קוסטה ריקה. וואו, דיברתי איתך, כן. נראה לי דיברתי איתך. וואלה, חזק. אני בפרו עכשיו, דרך אגב. אזרחי העולם. אני ברמת השרון. הגעת רחוק. יאללה, דניאל, בקרוב גם אתה בחול. הלוואי. בוא, יש רעיונות, איך פותחים מוקד בתאילנד, לא גלעד? נפתח מוקד גם בתאילנד, יש כיוון דווקא, יש כיוון חיובי מאוד. בוא נראה בעזרת השם, אולי נרים איזה משהו במזרח בקרוב. אבל כן. יותר זול. יותר זול, מה זה זול? דירה שם זה 2,000 שקלים בחודש, אין יוקר מחיה. הכל חלקי 4, או 5 אפילו. חלקי 4, היית נדיב. נדיב, כן. כן. סיוון, את לא נמצאת בקבוצת וואטסאפ שלנו? עוד שאלות, חברים. אתם שקטים? אני יכול לשאול שאלה? כן, דבר, משה. אני פשוט רק יכול לשמוע, אז אני לא מבין בעצם את מה למכור, מה המוצר בעצם, מה אתם רוצים שנמכור. אנחנו בגדול חברה כן, אז אני אספר לך, בגדול המוצר הבסיסי שלנו כיום, זה בעצם חבילה שאנחנו אומרים לבעל עסק, בוא תנסה אותנו, אנחנו נותנים יום צילום, וניהול קמפיינים ל3 חודשים בעלות של 1,000 שקלים בחודש, הוא בעצם נכנס אלינו לתהליך של מנוי, ובמידה והוא מרוצה, בסיום 3 חודשים, הוא אומר לי, תשמע, וואלה גלעד והצוות עשה עבודה טובה, הביא לי לקוחות, הביא לי תוצאות פנומנליות לעסק שלי, סליחה, ובעצם הכניס לי או הכפיל לי או שילש לי את העסק, אז הוא ממשיך איתי הלאה, זה בעצם האינטרס שלי, זה למה החבילה שאני נותן היא זולה, אוקיי, ככה אנחנו גם מסבירים ללקוחות, וככה אנחנו מציעים להם את זה. זאת הסיבה שאנחנו נותנים את זה במחירים טובים, יש לנו המון ביקורות, המון עדויות, המון הצלחות, יש לנו אחת עכשיו לא מזמן, לאגג'ל הכפילה את המקום שלה, לקחה עוד מקום, הביאה עוד עובדת, יש לנו עוד תחומים, עבדנו גם עם רשתות גדולות, רשת בורגרים, אני עובד גם עם כוכבי רשת, עם סמיון גרפמן, מי שלא שמע עליו, עם 200,000 עוקבים, עשינו איתו גם קמפיינים מוצלחים ללקוחות שלי, עבדתי עם עוד סוכנויות גדולות בארץ, עשינו המון, ובסופו של דבר אנחנו באמת מנגישים פה גם לבעלי עסקים קטנים, שירות שהוא בסופו של דבר
שירות שהוא נצרך להם, בין אם זה להביא להם לידים, מחירות לעסק, להגדיל את העסק, ובסופו של דבר לייצר להם יותר כסף. זה המטרה שלנו, לעזור להם באמת לייצר כמה שיותר כסף. זהו, זה ככה בגדול, זה השליחות שלנו בתור חברת אדוונס. זה האידיאל. אני רוצה אותך גלעד, חבר'ה שלחתי פה קישור, מי שלא נמצא בקבוצת משרות שלי או בקבוצת יום פתוח של אדוונס, מוזמנים להיכנס לקבוצה, שם נשלח את הקישור לשאלון ברגע שנסיים פה. תגנו שם. זהו, יש עוד למישהו שאלות? שאלות, מענות, טענות, קושיות, דברו חברים, זה הזמן. נראה לי כולם מוכנים כבר לעסקה הראשונה שלך. כן, ליאת, מה את אומרת? ליאת, נראה לי רוצה לשאול שאלה. כן, יש כמות לידים, אתם מספקים בעצם את הלידים שאני אמורה להתקשר אליהם? נכון, אנחנו מספקים את הלידים, אנחנו מספקים את המערכות, אנחנו מספקים הכל, כן. שאלה אם יש לי מספיק לידים ל4 שעות, שאני לא נמצא את עצמי יושבת מול המחשב. הלוואי ותמצאי את עצמך בלי לידים, הלוואי. הלוואי ותעשי את הכמות הזאת. זה המינימום. כן, יש לנו המון לידים, יש המון עבודה, בוא נגיד ככה, כן. אנחנו עם תקציבים של 30-40 אלף. זה לא כולל התשלום לפייסבוק, זה רק אליכם, לריטיינר. כן, נכון. זה בעצם על העבודה של החברה. שזה נחשב זול היום? כן, כי אני גם נותן ללקוח יום צילומים. נותן לו יום צילומים, מגיעה יוצרת תוכן מקצועית, מגיעה... ומה נותן לו היום צילומים הזה? כולם... מה נותן לו? בעצם זה חלק מהקמפיין? בוודאי. זה עולה עם הקמפיין? גם עולה עם הקמפיין, יש לי לקוחות שמתפוצצים בצורה אורגנית, מגיעים למשל הבחורה שעכשיו סיפרתי בהתחלה, היא הכפילה את העסק שלה רק משיווק אורגני. היא הגיעה ל100,000 צפיות בטיק טוק בצורה אורגנית, וזה המומחיות שלנו, גם לגרום לעסקים להתפוצץ בצורה אורגנית ברשתות. אז לא חייב שיהיה מעבר לזה. לא חייב לשים. זאת אומרת, אם לא עושים ממומן, אפשר ללכת על אורגני. נכון, יש לנו שתי מסלולים בחברה, יש לנו מסלול שהוא בעל עסק אומרת, שמע, וואלה, אני לא רוצה מה שנקרא להשקיע על הממומן, אני רוצה לפתח את התדמית של המותג שלי, בין אם זה מסעדה, בין אם זה, אנחנו עובדים עם המון מסעדות, בין אם זה כל עסק שהוא, אוקיי? בסופו של דבר, הוא בעצם נכנס אלינו לתהליך, ובעצם בוחר 2 אופציות. עכשיו, כמובן, הוא יכול להתפוצץ בצורה אורגנית, יש לי עסקים שעבדנו איתם שהגיעו ל500,000 צפיות, גם ל1,000,000 צפיות, כל אחד וכמובן גם הכריזמה שלו מול מצלמה, כמה הוא יודע לדבר, כמה הוא מה שנקרא מקצועי, כמובן אנחנו מנגישים את זה בצורה הטובה ביותר, ומנסים להוציא את הלקוח בצורה הכי אותנטית, בונים לו תסריטים מקצועיים, עושים איתו שאלוני אפיון, עושים איתו שאלוני אסטרטגיה, שבסופו של דבר להביא לו איזושהי תוצאה סופית. אתה אומר עושים איתו מי זה? זה מי, יש לנו יוצרות תוכן. אנחנו עושים כיום מעל אזור ה-150-200 ימי צילום בחודש. כן. זהו. מתי התחלת? אני? בגיל 16, בשלהי 16. וואלה, כל הכבוד. כן. השראה. טוב, אז זהו, סיימתי. כן? טוב חברים, יאללה אז חבר'ה. לסיכום, תשלחו לבנצי שאלון אפיון, תתאמו איתי רעיון עבודה, אני אשמח לראות אתכם בצד השני ולהכיר אתכם גם בפן האישי, ובואו נעשה ונצליח בעזרת השם. לגבי מערכות, לצערי לא נפתח לי פה שיתוף מסך, אבל אם מישהו רוצה עוד מידע, להבין איך אנחנו מוכרים, להבין מה אנחנו עושים, כמובן אני זמין גם לשאלות בפרטי. זהו. יאללה חבר'ה, אני שולח את הקישור לשאלון. תודה. לגבי הכשרה במועד אחר, שזה לא בחמישי הקרוב, אתם כבר יודעים מתי יהיה? כן, יש לנו גם הכשרה ביום שני אחרי זה. יש לנו הכשרה ביום חמישי, יש לנו הכשרה ביום שני בשעה 12.